טוב, אז יאללה, אז אנחנו מתחילים. אני אתן לכם טיפה לרקע, כפי שאמרתי, על המיזם הזה, ומה זה האירוע הזה, ומה אנחנו עושים כאן, ואני, את עצמי, אני אציג קצת, קצת אחרי. אז קודם כל, ברוכים הבאים לאירוע מאוד מיוחד, שמי שיזם את האירוע הזה, זה במסגרת מיזם שנקרא מיזם בריאות 360 מעלות. בגדול, המיזם הזה זה מיזם שיודע לתת פתרונות ולעזור לאנשים לשפר את הבריאות שלהם בשלושה תחומים מרכזיים. אחת, זה הנושא של הבריאות הפיזית, אוקיי? כולנו יודעים שאם אין לנו את הבריאות שלנו, אין לנו כלום ושום דבר, אוקיי? שתיים, זה הבריאות המנטלית. נכון להיום, הרוב המוחלט, באמת, ברוך השם, יש התעוררות של מודעות, מה שנקרא, ורוב האנשים כבר מבינים שכמעט כל מה שקורה להם בחיים, או כמעט כל התוצאות שהם מקבלים בחיים, מתחילות ונגמרות בתפיסה שלהם, בגישות, בפרדיגמות, באיך שהם רואים את הדברים, אוקיי? והדבר השלישי זה כמובן הבריאות הפיננסית. עכשיו חבר'ה, אני חייבת להגיד לכם, אני באמת בחורה מושבניקית, מאוד מאוד לא חומרית, מאוד לא מחוברת בכלל לכל עולם החומר, ועם זאת, אני רוצה לשתף אתכם במשפט ששמעתי מזיג זיגלר, שהוא זכרונו לברכה, אחד המנטורים הכי גדולים שאי פעם הסתובבו פה על הכדור, הוא בא ואמר, חבר'ה, כסף זה לא הכל בחיים, אבל הוא מדורג אי שם ליד חמישה. אני יכולה להגיד לכם בתור מישהי שכן מאוד לא מחוברת לעולם החומר, שכסף, אם בחרנו לחיות במדינה מערבית, הוא כן פרמטר שמשנה. ואני יכולה להגיד לכם שכשאני עשיתי את המהפך בחיי, וגם אני אשתף אתכם יותר מאוחר, זה השפיע לי באמת כמעט על כל רובד בחיים, ובזה אנחנו נרצה לשתף אתכם, אוקיי? אבל אנחנו רגע נטפס במעלה המדרגות, כי אנחנו מתחילים מהבסיס של הבסיס, כדי שתהיה לנו שפה משותפת, אוקיי? ודווקא בשביל לעשות את זה, בחרנו לפתוח את האירוע עם בחור מאוד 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 מיוחד, אוקיי? בחור בן 18, שעל פניו בחור מאוד צעיר וככה בתחילת דרכו בחיים, והסיבה שהוא זה שפותח, כי בעיניי זה בחור שהוא השראה, אוקיי? ולכולנו יש הרבה מה ללמוד ממנו, ואתם יודעים, חבר'ה צעירים לפעמים אולי יותר קל להם מאשר לנו הזקנים, יותר קל להם כי יש להם פחות אמונות מגבילות, פחות אמיתות מוחלטות, פחות ככה עושים או ככה לא עושים, וזה אסור וזה מותר, התודעה שלהם אולי קצת יותר פתוחה ומשוחררת, כדי לקבל את העולם החדש הזה ואת הדרכים החדשות היום לעשות כסף. אז אני באמת רוצה לתת את הבמה לבחור מקסים, ליאן, שאף על גילו הצעיר הוא כבר עשה דברים שרובנו לא עשינו עד גיל 40 דרך אגב, והוא ככה יניח את הקרקע לקראת מה אנחנו הולכים, ואחר כך ניכנס לפרקטיקה ונציג לכם איך בתכלס אנחנו עושים את זה. אופה, בבקשה. אז חברים, אני גאה ומתרגשת להזמין את ליאן עידם, שהוא בחור צעיר וסופר מוכשר, שהוא יזם שהוא בעצם מתמחה בליווי אנשים להצלחות באונליין, הוא לא התחיל מהאונליין, ודווקא בגלל זה אני הייתי רוצה שתשמעו אותו. ליאן, אתה איתנו? כן, אני פה. אז המיקרופון כולו שלך? אוקיי, דבר ראשון, שמי ליאן, אני גר ברחובות, בן 18, כרגע בכיתה י' ב', לפני צבא, ככה בתחילת דרכי. ועוד לפני שאני אגיע לעיקר, רציתי לדבר איתכם על איך אני הגעתי בעצם לעסק הזה, מה חיפשתי, איזה מענה הוא נתן לי לצרכים שלי, לכל הדברים שבעצם רציתי, למטרה האמיתית שהגעתי אליה. אז אני מגיל 13 אני עובד, ממש בין עבודות, בשליח, מלצר, מחסן, מנהל פיצריות, יש לי מספרה משלי, עשיתי חברת משלוחים משלי, ממש התנסיתי בהרבה דברים, עשיתי להשיג כמה שיותר כסף, דווקא בגיל צעיר, לפני שהחיים מתחילים ואחרי צבא, ושכל הבעיות האמיתיות צצות. וזה לא הספיק לי, כי הייתי מוצא את עצמי עובד כל יום, במשך 9 שעות ביום, בעבודה הזאת לעבודה אחרת, ומשהו היה חסר. ואחרי זה אני הבנתי שבעצם לא רדפתי אחרי הכסף, לא רציתי שיהיה לי כסף, אלא רציתי שיהיה לי כסף וזמן פנוי, ואיכשהו דרך ליהנות, לזכות בכל מה שעבדתי בו, בעצם בכל הכסף וכל מה שרציתי, שיהיה לי זמן לזכות בזה וליהנות מזה, ובאמת לחיות, ולא רק לעבוד ולעבוד ולעבוד. ואז עשיתי עם עצמי חושבים, ואמרתי, אוקיי, אז מה חסר לי? איזה דבר בעצם מפריד ביני לבין המטרה הזאת, איך אני מגשים אותה, איך אני גם מרוויח כסף וגם כן מנצל את החיים שלי, את הזמן שלי, זוכה באמת להשתמש בו. והגעתי למסקנה מאוד פשוטה. אני בשביל להרוויח כסף, אני צריך 3 דברים. אני צריך ידע,
אני צריך כוח רצון ואני צריך התמדה ואני אסביר. למשל, אני קניתי שולחן באיקאה. בסדר, שולחן ספוכית, מאוד יפה, רציתי אותו הרבה הרבה מאוד זמן. קניתי אותו בסופו של דבר, בשביל להרכיב אותו, שזה מה שאני רוצה, ולשים אותו בחדר, אני צריך שלושה דברים, אני צריך את ההוראות של השולחן, שזה בעצם הידע. הידע שאני קיבלתי ברגע שקניתי את השולחן הזה מאיקאה. אני צריך רצון לבנות אותו, להגשים את מה שאני רוצה, שזה בעצם לשים אותו אצלי בחדר או בסלון, והתמדה. ברגע שאני בונה את השולחן, אני לא יכול לבנות ולהפסיק ולחזור ולהפסיק, כי הוא לא ייבנה טוב, הוא לא ייבנה כמו שצריך, ויקח את זה הרבה מאוד זמן. בעצם, אם יש לי רצון לבנות אותו, ויש לי התמדה, ויש לי את הידע, שזה ההוראות, אני אבנה את השולחן, והוא יהיה יפה, והוא יהיה חזק, והוא בעצם יהיה בחדר שלי בדיוק כמו שרציתי. זאת אומרת, הצלחה. הגשמתי את המטרה שלי, זה נקרא הצלחה. אותו דבר גם בכל דבר אחר בחיים. גם אם הייתי קונה מגירות, צורך הדוגמה, כי כבר הלכתי עם שולחן, בדיוק אותם פעולות, עוקב אחרי ההוראות, מתמיד, הוא רוצה מאוד להצליח, ובסופו של דבר, אני גם אצליח איתם. מסקנה בעצם מכל הדבר הזה, זה בשביל להצליח בחיים, לפחות לדעתי, הפעולות זאת, הם להשיג את הידע הנכון, הם לרצות להצליח ולהתמיד, ולא להיכנע. ורצון היה לי, מגיל 13 אני עובד, זה החלום הכי, הכי ענק שלי. הרצון היה לי. התמדה גם, מעבודה לעבודה זה בונה, התמדה זה בונה איזשהו בסיס. אבל הידע, זה מה שהפריד ביני לבין המטרה בעצם שרציתי. אז התחלתי לחקור, התחלתי לחשוב, וגיליתי משהו מאוד מעניין. יש אדם בשם מרטין איידגר, והוא בעצם הגדיר את הידע שלנו בתור בני אדם. הוא הגדיר אותו במשהו שנקרא מעגל הידיעה, מה שכנתי לי פה ככה משהו שרשום, בעצם זה מעגל הידיעה, הוא מורכב משלושה תחומים. התחום הראשון זה התחום הכי פשוט, הוא נקרא מה שאני יודע שאני יודע. זאת אומרת, אני יודע ללכת, אני יודע לאכול, אני יודע שאני יודע את זה. אוקיי, למשל, לצורך הדוגמה, אתם יודעים להקשיב, אתם יודעים שאתם יודעים את זה, אתם כרגע מקשיבים למדבר. זה הראשון וזה הפשוט, זה דברים בעצם שכל אדם יודע שהוא יודע אותם. התחום השני מתייחס לדברים שאני יודע שאני לא יודע אותם. מה זאת אומרת? למשל, אני לא יודע לקרוא סינית, אני לא יודע לעוף, אני יודע שאני לא יודע את הדברים האלה, אוקיי? אני יודע שאני לא יודע לדבר ספרדית, אני יודע שאני לא יודע לבנות מטוס, משהו שאני מודע אליו, שאני לא יודע אותו. זה התחום השני, לזה הוא מתייחס. והתחום השלישי הוא בעצם החלק המסובך. התחום השלישי מתייחס למשהו שאני לא יודע אותו, שאני לא יודע אותו. ואני אסביר גם. הדבר הזה בעצם שאני לא יודע שאני לא יודע, זאת אומרת שאני לא יודע שהוא קיים בכלל, אני לא יודע שהוא שם, אני לא יודע שהוא יכול לעזור לי, אני לא יודע מה זה, אני לא יודע עליו שום דבר. אוקיי, וזה בעצם מה שהפריד ביני לבין המטרה שלי, מה שרציתי. זה דברים שלא ידעתי שקיימים, שלא ידעתי שיכולים לעזור לי, לא ידעתי שיכולים ממש להוביל לי את כל החיים, לא ידעתי שהם קיימים שם. וזה בעצם מה שהוא אומר, שהוא אומר, לא יודע שאתה לא יודע. בסדר, אתה אפילו לא יודע שהם קיימים. ובעצם, בשביל כן לדעת הכל, ובשביל כן להתקדם, צריך לדעת את שלושת הדברים. כי הדבר הראשון, זה דברים שאנחנו יודעים, אף אחד לא יכול לקחת מאיתנו את הידע שלנו, זה משהו שאנחנו כבר רשום. ולפי דעתי פריצות הדרך הכי גדולות בחיים, זה מתחומים של 2 ו-3, הדברים שאנחנו עוד לא יודעים. אז מה שאני יודע שאני לא יודע, אני מוכן ללמוד. אני יודע למשל שאני יודע ספרדית, אני אלך, אני אלמד ספרדית, ממש בנתיב אחד, ואני אלך ואני אעשה את זה ואני אגשים את זה. אבל את מה שאני לא יודע שאני לא יודע, זאת אומרת, הדברים שאני לא יודע שקיימים בכלל, זה הבעיה. כי איך אני אלמד משהו שאני לא יודע מהו? ופה גם עשיתי חושבים, ובעצם מרטין איידגר אומר, שבשביל ללמוד את הדברים האלה, בשביל להתפתח וללמוד דברים שאתה לא יודע שקיימים בכלל, אתה צריך להיות עם ראש פתוח, אתה צריך לבוא בגישה של למידה, להתפתחות, וככה כל פריצות הדרך הכי גדולות בחיים יקרו. וזה התהליך, וככה הכל מתחיל, וככה מרוויחים את הידע הזה, שהוא מוביל אותך למטרה שרצית או את רצית. במקרה הזה אני רציתי לפחות בגיל צעיר להתחיל להרוויח את הכסף שלי וגם לנצל את הזמן שלי, וזה מה שהביא אותי לפה, במקום הממש ענק הזה. וזהו, אני ממש שמח עם זה. ממש אני רוצה לסיים רק
במשפט אחרון, כמו שאמרתי בהתחלה, ברגע שהשגתי את הידע הזה, נשאר לי רק עוד שתי דברים. כי אני צריך בהתחלה את הידע, אני צריך את הרצון, ואני צריך את ההתמדה. ברגע שהשגתי את הידע הזה, אני צריך לרצות להצליח, ואני צריך רק להתמיד, לחזור על הפעולות האלה עוד ועוד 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 ועוד, והם ימשיכו להצליח עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מקסים. אני חייבת להגיד לך, ליאן, קודם כל, באמת מגיע לו מלא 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 פרגון, פרגנו לו בצ'אט, תראו איזה בחור מדהים, יאללה, אני חייבת להגיד לך, באמת בנימה אישית, אני מאחלת לעצמי שהילדים שלי יראו וישמעו וידברו כמוך בגיל 18, זה פשוט באמת תענוג להקשיב לך, ותענוג גדול באמת לדעת שלמדת והפנמת את הדברים האלה בגיל 18, אני פחדת לחשוב מה יקרה איתך שתהיה בן 30. ליאן, אתה לגמרי במסלול הנכון, אז קודם כל תודה, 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 ואני רוצה דווקא לעבור למישהו שלא היה במקום שלך בגיל 18, אוקיי? רובנו לא היינו במקום שלך, רובנו ככה סללו לנו איזה מסלול והכתיבו לנו איזושהי דרך שלחנו בה, כי זה היה המוכר והידוע והסביר וזה מה שציפו מאיתנו לעשות, והלכנו בה עד שהיא כבר לא כל כך עבדה לנו, בסדר? ואני רוצה להזמין שותף וחבר יקר, שעשה כבר דרך, כברת דרך, אוקיי? גם בתור שכיר וגם בתור עצמאי, ומה שנקרא ממרום גיל 40, סתם, אנחנו לא כאלה זקנים, ממרום גיל 40 רוצה לשתף אתכם באמת בכל מה שהוא למד, כי הוא עבר תהליך מדהים של שכיר, מה שנקרא, אני קוראת לזה שכיר שמנת. מה זה שכיר שמנת? כל אלה שנמצאים בכלוב זהב, אתם מכירים אותם? עם משכורות מדהימות וחדר כושר וחופשות ורכבים וטלפונים, הכל יש, רק דבר אחד קטן פצפון, לא קריטי, אין חיים. חוץ מזה הכל סבבה, הכל מעולה. אז מתוך המקום הזה באמת הוא עבר וצמח ויצא משם, ויש לו הרבה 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 ללמד אותנו, אז באמת לי יש את הזכות ולכם יש את העונג ללמוד מאחד האנשים שיש לו כל כך כל כך הרבה לתת לכם, אז באמת בהרבה פרגון קבלו את אריאל טופז התותח. טוב, בזמן שאריאל מתארגן בינתיים אני אלשין עליו עוד קצת, סיפרתי לכם שהוא היה שכיר שמן, אתה לא רוצה להרוס לו את הסיפור, אני רוצה שתשמעו את זה ממנו. אני פה. אתה כאן ושומעים אותך טוב? אני פה, אני עברתי לטלפון, אבל זה אומר שאתי צריכי בעצם לשלוט במצב. לא, שומעים. בסדר, אין בעיה. שומעים אותך מצוין. יאללה, רוץ קדימה, עדיף שישמעו את זה ממך. רגע, נעשה את זה פה יפה. רואים אותי? כן, מעולה. רואים אותי, שומעים אותי. איזה יופי, מה שלומכם חברים? אז כן, כמו שאריאלה ככה הציגה אותי מאוד מאוד יפה, שמי אריאל טופז, אני בן 43, אני נשוי עם 3 ילדים מקסימים, הבכור שלי בן 15, האמצעי בן 12 והקטנה בת 7, וכן, עבדתי בהייטק, אני מהנדס במקצוע, ותכלס אני יכול להגיד לכם בינינו, כל מה שאומרים על ההייטק, הכל נכון, באמת, משכורות ותנאים ואווירה ואנרגיה, ופינוקים והטבות וביטוחים מפנקים, הכל נכון, אבל באמת מה שלא היה לי, זה הדבר נראה לי הכי חשוב, יש פה הורים, נכון? תכלס אנחנו עובדים כמו חמורים, אבל מה בעצם חסר לנו? אנחנו עושים את זה בשביל הילדים, ואז אתם מגלים שבעצם, את מי זנחתם בעצם את הילדים? אנחנו במריצה כל הזמן, כל הזמן אנחנו רצים, אבל את הדברים החשובים באמת, הם קצת נשארים מאחורה. אני יכול להגיד לכם, אחרי באמת המון שנים בהייטק, תמיד הייתי עסוק, תמיד היה לי עוד פרויקט, תמיד עוד לקוח, תמיד עוד משהו חדש, תמיד חברה חדשה, אנחנו גם לא נשארים באותה חברה לאורך זמן, זה לא תמצאו הרבה הייטקיסטים שמגיעים לחברה שהם עובדים בה ונמצאים שם 15 שנה, אלא זה כל שנתיים, שלוש, בעצם תחלופה של חברה אחרת, ללמוד עוד טכנולוגיה, להכיר עוד משהו, לשפר את הרזומה קצת, וגם את השכר. אבל ברגע שאתם עוברים חברה, אתם כל הזמן צריכים להוכיח את עצמכם מחדש, ובגלל זה אתם כל הזמן היינו כל הזמן במרוץ. אז לפני ממש סוף שנה שעברה, בין האמצעי שלי, טיול שנתי, וזה פעם ראשונה שאשכרה, הוא אמר לי, אבא, אתה יכול לבוא איתי לטיול שנתי? ואני אומר לו, ברור, יש לי זמן, בטח, כאילו, אין לי משהו יותר טוב לעשות, בשביל זה אני בבית. והייתי איתו בטיול שנתי, ואני יושב באוטובוס, ואני מסתכל מסביבי, ואני אומר, בוא נה, זה, ככה אני רוצה, ככה אני רוצה, הבן שלי רוצה שאני איתו בטיול שנתי, אני איתו בטיול שנתי, הבת שלי יש לה הופעה של בלט, אני רוצה להיות שם.
אני לא רוצה להתאמץ להיות שמה, אני לא רוצה להפוך לדעת שזה, אני משלם מחיר בזה שאני נמצא שמה, לא, אני רוצה להיות שמה, אני רוצה להיות שמה בשבילה, אני רוצה להיות שם בשבילי, הבן שלי בן 15 היום, אני היום מה שנקרא משלים את הפערים של כל השנים העבודות האלה, ובינינו באמת הרווחתי אחלה כסף ואת כל התנאים, אבל לא היה לי את החופש הזה. ואז שוב, כמו ליאן, אני יושב עם עצמי ואומר, אוקיי, מה עובד? עכשיו תבינו, אני 15 שנה מכיר את שוק ההון ואני סוחר, וגם אני הייתי בצד המרוויח. השקעתי הרבה מאוד כסף גם בלמידה איך לעשות כסף טוב בשוק ההון. לא רק קל זה לשים את הכסף ולהשקיע, אבל לפי קשה יותר זה לבוא לשים את הכסף בשביל ללמוד איך להשקיע ואיך לחשוב כמו סוחר. והיה לי חנויות באינטרנט והיה לי הרבה מאוד דברים. ושוב, זה עזר. אין ספק זה עזר וגדלתי והתפתחתי מזה, אבל זה לא נתן לי את החופש שרציתי, זה נתן לי עוד עבודה, זה נתן לי עוד פרנסה, אפילו 15,000 שקל בנוסף למה שעשיתי, שזה לא מתווכח עם זה, אבל זה לא נתן לי את החופש. אז חיפשתי הכל, חיפשתי והתחלתי לבדוק תכלס, ממש, איפה, מה האלטרנטיבות? איפה אני היום ואיפה אני יכול להיות? וכמו שליאן דיבר על מעגל הידיעה, התחלתי לפתח את עצמי ולבדוק עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים. אז שבעצם אני הגעתי מעולם של שכירים, ותכף מה זה להיות שכיר? זה למכור את הזמן בכסף, נכון? יש משכורת קבועה, יש מקור הכנסה יחיד, זאת אומרת אם קורה עכשיו קורונה, מי נפגע? זה קודם כל אתם, נכון? הבעלים של העסק הוא לא יבוא ויפטר אותו לפני שיפטר אתכם. אני יכול להגיד לכם, אני עבדתי בחברת טבע, הייתי עובד מצטיין, קיבלתי בונוסים, קיבלתי עטבות, ממש פינקו אותי, אבל בסוף 2017, שהחברה נכנסה לקשיים, היא לא באה אליי באופן אישי, אוקיי? זה בא לכולם, זה פגע בעצם רוחבית בהכל, אוקיי? אז בעצם אני נפגעתי, וגם כל מישהו שכיר בעצם, כולנו, כל מישהו שכיר, ברגע שיש איזשהו... קושי כלשהו, הבורסה נופלת, החברה השנייה הוציאה את המוצר לפני שהחברה שלי הוציאה, כל דבר שגורם לחברה שלי הפסדים, אנחנו נפגעים מזה. זה לא הבעלים, הבעלים נפגע, אבל בעיקר מי שנפגע זה אנחנו, אוקיי? ותכלס, מה מבחינתי, מה זה ההגדרה של להיות שכיר? זה לקבל את המינימום כסף, אני חושב שזה המקסימום שאני יכול לקבל, אבל מבחינת המעסיק משלם את המינימום שהוא יכול, ולהוציא ממני את המקסימום תפוקה, זאת אומרת, תמיד הוא יצפה ממני להרבה יותר מה שהוא משלם, ותכלס, אנחנו תמיד אומרים, אני אהיה שכיר, כי זה נותן לי הכנסה קבועה, ביטחון תעסוקתי וכלכלי, אבל בינינו, הרגע הבנתם שאין דבר כזה, גם להיות בצבא היום, זה אם יש פה אנשי קבע, היום אתם גלים שזה כבר לא כמו פעם, ואני כבר זהו, אני בנחלה שלי, עד הפנסיה, לא, מספיק שמורידים תקנים, ואתם שוחרר לאזרחות, ועכשיו תחפש את עצמך. ובינינו, זה לא עובד, זה פשוט לא עובד, כי תבינו גם למה. תעבירי שנייה את הסלייד, סלייד הבא, וכמובן להיות עצמאי, עצמאי קטן מדבר, לא בעל חברות שמחזיק עכשיו אלפי עובדים שבעצם עובדים בשבילו, אבל עצמאי קטן זה לא משנה אם יש לך פיצריה, אם אתה ספר, אם אתה נהג מונית, בשורה התחתונה אתה מוכר את הזמן שלך בכסף. והבעיה, ואני אומר לכם, אני בשנה האחרונה אני דיברתי לדעתי מאות של עצמאים, גם עם שכירים, אבל גם עם עצמאים, ואם ידעתי, אם אני יכול לסכם במשפט אחד את כל הבעיות שלהם, זה שאין להם עובד כמוהם. הם מחויבים, הם יעשו את כל מה שצריך כדי שהעסק יצליח, הם מוכשרים, אבל מה לעשות שאין עוד עובד שמוכן לתת, וברור שלא, כי אני שכיר, אני רוצה את המשכורת וללכת הביתה. אם אני חולה, אז אני חולה, לא אכפת לי מהעסק, הוא יסתדר, הוא יתמודד, שבעיה שלו, אני חולה, אני נשאר בבית, אני רוצה חופש. נכון? ובן אדם שבעצם הוא עצמאי, הוא בסך הכל בא לפתוח, הבן אדם רצה לפתוח פיצריה, אבל איזה כאב ראש נכנס לו, ספקים, אשראי, בנקים, רשויות, פתאום יש עניין של קורונה, מי שלא נכנס אליך עם מסכה, אתה חוטף את הקנס, 1001 בעיות, יש לו, הוא מוטרד, כל היום הוא רק מוטרד, והוא רק רצה למכור פיצות, הוא אומר, אני יודע למכור פיצות, אני אוהב פיצות, אני רוצה לתת לאנשים את המוצר שלי, אבל יש להם פתיחת כאב ראש, שזה לא יאומן, אבל הוא אומר, טוב, זה מה שיש, כי זה מה שאני יודע. אבל אם הוא היה מגדיל את המעגל, הידיעה שלו, אז ברגע שאנחנו נגדיל אותו, אנחנו נגלה פתאום עוד עולם שלם, ובינינו אין שום ביטחון תעסוקתי, ואין שום תמיכה מהמדינה. האם אתם מי שמצפה שהמדינה בסוף תעזור לו, אז הוא מצב מאוד מאוד נואש,
וכי המדינה לא עוזרת. ואם היא עוזרת, אז היא לא עוזרת כדי שבאמת להפוך אותך למצב של רווחה, אלא מצב של קצת אולי עם הראש, הנה קיבלתי כמה חודשים אוויר, אבל לא בשביל זה פתחת עסק. פתחת עסק בשביל לנשום, להגיד אני אדון לעצמי, אני בן אדם, אני רוצה להיות עם המשפחה שלי, בדיוק כמו שאני הייתי עם הבן שלי, שצאתי איתו לטיול. אריאלה, הסלייד הבא, ואז בעצם אני גיליתי ספר של אחד הכלכלנים הגדולים בעולם, רודני גרין, שאני באמת ממליץ, אם לא לקרוא אותו, אז לפחות ככה להבין ביותר לעומק מה מדובר. ורודני גרין עשה מתמטיקה מאוד מאוד פשוטה שמסביר למה אנחנו תמיד במהרות, למה אנחנו לא ניצא מהמהרות הזה, וברגע שאתם תבינו את זה, אתם תבינו שלא משנה מה אתם ספרים לעצמכם, מה אנחנו ספרים לעצמנו, אין אלטרנטיבה, ומה זה בעצם ה-90 אלף שעות? הוא בעצם עשה תחשיב מאוד מאוד פשוט, בן אדם בממוצע עובד, אנחנו עובדים 9 שעות ביום, ואנחנו עובדים 5 ימים בשבוע, שזה 40 שעות בשבוע, ואנחנו עובדים 50 שבועות בשנה, שאם תורידו חופשות וחגים, זה יוצא נטו 50 שבועות בשנה, זאת אומרת 2,000 שעות אנחנו מוכרים בשנה, ומגיל 20 עד גיל 65, אנחנו עובדים 45 שנה. אז אם תכפילו 2,000 שעות ב-45 שנה, אתם תגיעו ל-90 אלף שעות, וזה מה שאני, שאתם, אנחנו כולם בארץ, בעולם, לא משנה מה, במיוחד בעולם הערבי, זה מה שאנחנו מוכרים בכל החיים שלנו. עכשיו תיקחו בן אדם שמרוויח בממוצע 50 שקל לשעה, שזה מעל המשכורת הממוצעת בישראל. 50 שקל לשעה, תכפילו אותו ב-90 אלף, זה 4.5 מיליון שקל, זה מה שאותו בן אדם ייצר כל החיים שלו. מזה המדינה שותפה בשליש, נכון? ביטוח לאומי, מס הכנסה, בריאות. אז תורידו שליש מ4.5, זה בערך יוצא לכם 3 מיליון נטו. 3 מיליון נטו, מה בן אדם יכול להשיג ב3 מיליון נטו? אולי זה נשמע למישהו הרבה? אז בואו אני אגיד לכם מה זה 3 מיליון נטו. בית במהלך 45 שנה עולה לפחות 2 מיליון, נכון? לפחות, ארנונה, תחזוקה, שיפוצים, לקנות, ריביות של משכנתה, ובמקרה המאוד מאוד נמוך זה 2 מיליון, גם אם קנית בית ב1.5 מיליון, אתה תשלם בסוף יותר מ-2 מיליון, אבל שוב, 2 מיליון, אני עדין, ואוטו, במהלך 45 שנה, החלפתם כמה מכוניות, לפחות 10, כל אוטו אתם מוסיפים עוד כמה עשרות אלפי שקלים, כולל דלק, כולל ביטוחים, כולל הכל, ועוד מיליון, הנה זה היה 3 מיליון, עכשיו יש לכם 3 ילדים שיהיו בריאים, כל ילד אנחנו מדברים, מספרים וככה אומרים שמיליון שקל עלות בשנה עד גיל 18, אבל בינינו אנחנו מממנים אותם עד גיל 25. אז אם אתם משלמים על 3 ילדים עד גיל 18 מיליון שקל, זאת אומרת זה עוד 3 מיליון, אבל אתם לא לבד, אתם נשואים ויש לכם אישה או בעל שמציירת עוד הכנסה כמוכם, שנותנת לכם עוד 3 מיליון. זאת אומרת זה נותן לכם בית, רכב, 3 ילדים, אבל מה עם לחיות? מה עם חול? מה עם תכשיטים? מה קורה אם מתקלקל מיקרו? צריך לקנות עכשיו את המיקרו. כל דבר שאתם מוציאים מעבר לבית אוטו ושלושה ילדים, אתם במינוס. עכשיו אתם מבינים למה אתם תמיד במרות? אתם מבינים עכשיו למה אנשים בכל מדינת ישראל חיים באוברדרפט? אתם מבינים למה המרוץ הזה לא נגמר, וגם אם תרוויחו 100 שקל לשעה, ואני הרווחתי יותר מ-100 שקל לשעה, אז היה לי אוטו יותר גדול. אז היה לי בית יותר גדול. אז יצאתי לחופשה אחת יותר, אבל מה זה חופשה? אנחנו מחכים שנה שלמה לחופשה של 4 ימים, 5 ימים, עובדים כמו משוגעים, יום ראשון קמים בבוקר מבועסים, שורפים את השבוע, מתפללים שיגיע יום חמישי, שולחים לכולם הודעות חמישי שמח, ביום חמישי ככה נושמים, יש שישי שבת שאנחנו כבר גמורים, פעם בשנה יוצאים לטיול של 5 ימים, אני אומר למה? אני רוצה לנוח 6 ימים ולעבוד יום, איך עושים את זה? איך פורצים את את המסלול הזה, איך פורצים את התוכנית הזאת שלוקחת אותנו מראש, מה שנקרא, וככה אמרו לנו, ככה זה עובד, ככה זה צריך, תלך לעשות את מה שצריך, ויהיה בסדר, אז בסדר זה לא מספיק. אז מה בעצם יש, מה העולם הזה מציע לנו? העולם הזה משתנה ואיתו מגיעים בעצם הרבה מאוד עסקים, נכון, הרבה מאוד מקצועות נעלמים. אתם עוד מעט נהגי מוניות, מי שהולך להגיד לי שעכשיו הולך להיות נהג מונית, ועוד 5 שנים או 10 שנים יתחילו רכבים אוטונומיים, לא יהיה נהגי מוניות יותר.
אנשים מחפשים עבודה מהבית, חברות הייטק הפסיקו להביא אנשים, יש חברות שלמות כמו לייב פרסל שבעצם סגרו את הסניפים שלהם, ולכו תעבדו כולם מהבית, לא משנה איפה אתם בעולם. העולם הולך היום לדיגיטליזציה ואוטומציה. כמה אתם רואים קופאיות בסופר? הן מצטמצמות, זה הופך להיות תכלס מכונות, לאט לאט יש שתי קופאיות. כמה טלרים בבנק? אין דברים כאלה. הכל הולך להיות גלובלי, הכל הולך להיות כדור אחד גדול, כולם עוברים לשופינג דיגיטלי. בשנה שלפני הקורונה, לא בקורונה, לפני הקורונה, כבר 70% מהאמריקאים לא עשו את הקניות שלהם בקניונים. הבלק פריידי שהולך להגיע אלינו אוטוטו, בישראל שנה שעברה, עשו מחירות של 882 מיליון שקל, רק בישראל בשלושה ימים. הכל הופך להיות דיגיטלי, מי שהולך לפתוח חנות עכשיו באיזה עיר, לא משנה, באזור הכי סוען, הוא הולך למצוא את עצמו מצב מאוד מאוד קשה. חבר'ה, גם יש קורונה. והעולם הולך לכלכלה שיתופית, אובר, ווייז, ווי וורק. כמה שיותר אנשים שהם לא בהכרח תלויים אחד בשני, אבל עושים משהו מסוים ובעצם בנו פלטפורמה ובונים עסק. הרי לה לסלייד הבא. אז מה יש לנו פה בעצם? העולם, כמו שאתם מכירים, שיווק שותפים, זה בעצם לשווק, כל אחד מהבית יכול לשווק איזה מותג שהוא רוצה, ולא להיות חלק מהמותג, דרופ שיפינג, e-commerce, שיווק חברתי, שיווק דיגיטלי, שיווק משפיענים, יש פה הרבה מאוד כלים שפתאום צצו, בעקבות התובנה הזאת, שוואלה, איך, מה שהיה נכון לשנות ה-80-90, כבר לא היה נכון בשנות ה-2000, אבל בטח לא נכון בשנות ה-2020, או בטח 2021. וברגע שאני חיפשתי, ואני עשיתי חלק מהדברים האלה, וברגע שאני חיפשתי משהו שבאמת יוציא אותי, כי דרופשיפינג זה לא באמת, אתה לא עובד, אתה עובד, אתה הכל, אתה השירות לקוחות, אתה הכל, אתה מתווך, אבל בסוף אתה הכל, יש לך מיליון מתחרים, עוד 1,000 איש מצאו את החנות הזאת בסין שאתה מוכר, ומוכרים את זה בכל העולם, אבל מה שאני בעצם גיליתי, זה היה לפני שנה וחודשיים, שבעצם שינה לי את החיים, זה בעצם משהו שמרכז את כל הדבר הזה, והטוב מכולם, ובאמת השפיע על כל החיים שלי, גם על הילדים שלי, עליי, על המשפחה שלי, על הזוגיות שלי, על הפרנסה שלי, על העתיד שלי, ויש לי בעצם עושר ענק ללוות עוד אנשים, ולעשות את מה שאנחנו עושים. אז בשביל זה אני רוצה להציג חברה יזמית, אשת עסקים, אריאלה טל, בחורה ש-13 שנה כבר עושה את העסקים האלה הדיגיטליים, כי היא כבר הבינה כבר לפני 13 שנה לאן העולם הולך. הבחורה הזאת היא זאת שהביאה את הפלטפורמה הזאת לישראל, היא זאת שמלווה ומשרישה תרבות ארגונית מדהימה, יש פה קהילה של אמא לב ואבא לב, כמה עזרה ותמיכה, שאתם אם אתם אמרנו את המעגל הידיעה, אז אתם הולכים להיחשף הרבה מאוד לדברים שאתם לא יודעים מה אתם לא יודעים, ואנשים הולכים לתמוך בכם ולעזור לכם, ובשביל זה, אני פשוט, אין לי מה להוסיף, שניתן לאריאלה טל לדבר, אז אריאלה, הבמה שלך. זה לא יפה שאתה מביך אותי ככה, אריאל, לפני שאני צריכה לדבר, אתה יודע שאני... לא נכון. יש לי נטייה להתרגש, קודם כל תודה, תודה רבה רבה, זה ממש, זה באמת מרגש אותי מה שאמרת, ואני, הסיבה שזה מרגש אותי במיוחד, אני חייבת להגיד לכם, אני תכף אספר לכם את הסיפור שלי, בסדר? סיפור קלאסי דרך אגב, לא יכולים כבר לדמיין אני חושבת מה הסיפור, אבל אני חייבת להגיד לכם שברגע שאני עשיתי את המהפך הזה בחיים האישיים שלי, מה שקרה לי בחיים, איך שזה שינה לי את החיים, ושוב אמרתי לכם, מושבניקית, פלחית, לא מפותחת, בסדר? באמת, כל קשר ביני לבין עולם החומר והכסף, מקרי בהחלט, אני חופש, חופש, זה הערך הדומיננטי, זה מה שמוביל אותי, זה מבחינתי מה שתמיד, תמיד, תמיד, תמיד חיפשתי. ועם זאת, אני יכולה להגיד לכם שזה שינה לי את החיים בכל כך הרבה אספקטים, שזאת הפכה להיות השליחות שלי בחיים. שאמרתי לעצמי, יאללה, אם אני בן אדם לא חומרי, וזה מה שקרה לי, כשאני עשיתי את התהליך הזה, אז כל מה שאני רוצה זה פשוט לתת את המתנה הזאת לכמה שיותר אנשים, ולכן זה מרגש אותי מה שאתה אומר, אריאל, כי
כי על פי איך שאתה מדבר נשמע כאילו אני מצליחה במידה מסוימת, אז תודה, תודה, כי זה באמת הדבר שהכי חשוב לי. טוב, אני אספר לכם עליי ממש בקצרה, אני בת 41, אני נשאר כמו זקנת השבט פה עם כל הפרצופים הצעירים כאן על המסך, סתם אבל זה מהמם. אז אני בת 41, אני גרה במושב כפר טרומן, זה אי שם ליד נתב"ג, מי שמכיר, אמא לארבעה, עוד שלא אותי איך זה קרה, אבל עובדתית סתם, אני יודעת בדיוק איך זה קרה. ומה שאני עושה באמת ב-13 שנה האחרונות לחיי, זה אני מלווה אנשים להצלחה, בשלושה פרמטרים מרכזיים, אחד זה הבריאות הפיזית, שתיים זה המנטלית, שלוש זה הכלכלית, אבל אני חייבת להגיד לכם באמת, בהמשך למה שאריאל דיבר, שבשנתיים האחרונות, גם הבריאות הפיזית הפכה להיות משהו שפתאום כולם נורא מתעניינים בו, אבל הבריאות הפיננסית הפכה להיות, אתם יודעים שההכנסה מהבית הפך להיות צמד המינים הכי מחופש בגוגל by far, עשרות מונים יותר מכל צמד מילים אחר, מאז שהתחילה הקורונה. זאת אומרת, יש כאן צורך אמיתי ומצוקה אמיתית של אנשים שמחפשים דרכים יותר חכמות לייצר הכנסה. עכשיו תקשיבו, אני דוגמה קלאסית שמישהי שהלכה בתלם, מה זה הלכה בתלם? אני קניתי את הסיפור במלואו. כל מה שמכרו לי, אמרתי אמן. לימודים, אם זה לימודים אז ללכת להצטיין בלימודים, ותמיד כאילו באמת להיות הילדה הכי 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 טובה, ואם זה צהל אז זה להתגייס לקורס טייס, לא פחות ולא יותר, לעשות קריירה צבאית כמובן, לצאת לקצונה, כי הרי מי הוא קדוש בישראל אם לא קצין, סתם אני קצת היום מעצינית לגבי הדבר הזה, כי יש לנו ככה כל מיני דמויות בישראל שאנחנו מקדשים, שאני במקום היום שאני ככה מסתכלת על זה בצורה שונה, איך שהסתכלתי בעבר, אבל בעבר אני אומרת לכם, קניתי את כל הסיפור ועשיתי אחד לאחד מה שהכתיבו לי, כולל קצונה, כולל קריירה צבאית, כולל להיות המ"פית הראשונה בצהל בהנדסה קרבית, בסדר? ובאמת, עבד לי מדהים, פרגנו לי, ובאמת, הצלחתי לייצר מלא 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 הצלחות בחיים, וגם הגעתי לאיזשהו שלב שאני כבר מתחילה להאמין שאני סבבה, שגם כשאני אשתחרר מהצבא, גם את הקטע הזה של הכסף, פצח גם אותו. אז זהו, שלא, בסדר? וכשהשתחררתי מהצבא, עשיתי בדיוק מה שלימדו אותי, והלכתי ולמדתי בתואר ראשון, והתפרנסתי, והייתי גם נורא גיבורה, החלטתי שאני יכולה להחזיק לבד, גם דירה, גם רכב, גם את הלימודים. וחבר'ה, אחרי שנה בערך, שנה וחצי, אני הסתבכתי ברמה שהגעתי לחובות של 170 אלף שקל בגיל 28. ושוב, טיפשה אני לא, עצלנית אני לא, עבדתי כמו משוגעת, וגם הצלחתי, באמת, יצרתי הצלחות אדירות בחיים שלי בתחומים אחרים, אבל בתחום של הכסף, קינים וקרציות, בסדר? ובאיזשהו שלב אני אמרתי, טוב, זה לא מתאים לי, אני הולכת לפצח את הדבר הזה, אני הולכת ללמוד את זה, הולכת לפרק את זה, ואני הולכת להבין, מה, למה זה לא עובד לי? אני עושה מה שאמרו לי בדיוק, למה זה לא עובד? למה אני כל חודש רק חופרת לעצמי, מינוס יותר ויותר גדול, אין לי עוד שעות לעבוד, אני שנה 4 שעות בלילה, זהו, אין עוד, בסדר? וזהו, ואז כשהלכתי ולמדתי את הדבר הזה של הכסף, אז למדתי הרבה מהדברים שאריאל עכשיו הראה לכם, אבל באיזשהו שלב אני החלטתי שאני לא רק לומדת, אלא אני הולכת ואני נוקטת בפעולה. לפני 13 שנה אני חייבת להגיד לכם שהיום מה שאני עושה זה כבר העסק השלישי שהקמתי, וסיפרתי לכם, ההצלחה שלי לא התרחשה בעסק הזה, התרחשה, לקח לי משהו כמו שנתיים, אוקיי? אני לא באה ואומרת לכם שיש פה הוקוס פוקוס, כי אין הוקוס פוקוס, חבר'ה. יש כאן פשוט עסקים חכמים יותר, נכונים יותר, הגיוניים יותר, ויותר מדויקים רלוונטיים לזמן שאנחנו חיים בו. אבל אין פה הוקוס פוקוס, ואין כאן התעשרות מהירה, ואין כאן כסף קל. לי לקח שנתיים, להגיע להכנסות של בין, שוב, הכנסה מאוד יפה, אני לא מזלזלת, אבל עדיין זה לקח שנתיים. הגעתי להכנסה של בין 30-50 אלף שקל. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם, ואני יודעת שהמספר הזה נשמע הזוי, אני יודעת, בסדר? אני חייבת להגיד לכם שגם כשאני הרווחתי אותו, הוא עוד היה נראה לי הזוי, כי המיין שלי כאילו עוד לא התעדכן להיות עצמאית. אני הייתי רגילה למטריה של שכירה, אבל פתאום לא משלמים לי על פי זמן עבודה, משלמים לי על התוצאות שלי. ואם לתוצאות שלי אין גבול ואין מכסה, אז אין גבול ואין מכסה גם להכנסה. ואפשר לייצר באמת הצלחות מאוד גדולות. אז זה ככה הסיפור שלי בקצרה, ואני רוצה לשתף אתכם במה אנחנו עושים כרגע, כי המיזם שאנחנו כרגע מובילים, אני חייבת להגיד לכם שאני ובעלי, לפני שבחרנו לעשות שיתוף פעולה עם החברה הספציפית הזאת, אנחנו בחנו קרוב ל-40 חברות. עכשיו אנחנו שוב היום במקום שאנחנו כבר לא ילדים בעולם העסקים, כשאני אומרת לכם בחרנו זה ברמה של מה החוזה עם החברה ומה הגב הכלכלי שלה, בדיקות רקע על ההנהלה, כאילו
בסדר? לא רק ברמת מוצרים, תוכנית עסקית וכולי, שזה ברור מאליו שבודקים. ואני חייבת להראות לכם שהפלטפורמה שאנחנו עבדנו מאוד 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 קשה להביא אותה לישראל, היא פשוט דרמטית שונה מכל פלטפורמה אחרת שאני ראיתי עד היום, אוקיי? אז אני רוצה להציג בפניכם ככה בקצרה מה אנחנו עושים היום, ומי מכם ששוב מתחבר לדברים האלה וכן רוצה למצוא את הדרכים החכמות יותר האלה, מוזמן כמובן לבוא, לשאול שאלות, להכיר אותנו ולראות אם זה משהו שיכול להיות מתאים עבורו. אבל חבר'ה, גם מי שלא, באמת, תצאו מהאירוע הזה עם הבנה שאתם צריכים לעשות משהו אחר, אוקיי? ההגדרה של איינשטיין לשיגעון לאי שפיות הייתה לעשות את אותם פעולות יום אחרי יום ולצפות לתוצאות אחרות. אם התוצאות שיש לכם בחיים כרגע הם לא כאלה שאתם מרוצים מהם, אם תמשיכו לעשות את אותו הדבר, הם לא ישתנו, בסדר? ואני כן מזמינה אתכם, בדיוק כמו שאיליאן אמר, להיכנס שנייה לעזור שאתם לא יודעים שאתם לא יודעים, ובואו תיחשפו למשהו שיכול להיות שיעשה לכם את מה שזה עשה לנו בחיים, אוקיי? אז אני עושה שיתוף מסך, ואני רוצה לרוץ על זה זריז יחסית, וזה אני גם ממש בסדר מבחינתי, אם לא תבינו את הכל לפרטי פרטים, כי זה באמת, זה לא המטרה. של האירוע הזה. המטרה של האירוע הזה זה לשתף אתכם בקונספט, ומי שמתחבר, אוהב, והראש שלו גם כן הולך למקומות האלה, מוזמן לבוא ולקבל מאיתנו כמה מידע שרק תרצו, כי באמת זה קצת מאתגר להסביר עסק שלם, ואני אשתדל לעשות את זה בלא יותר מ-20 דקות, אוקיי? אבל בואו תבינו קודם כל את הקונספט. לאן העולם הולך? העולם הולך לשיתופי פעולה. העולם הולך לנטוורקינג. העולם הולך לווין-ווין. חבר'ה, העולם העסקי הישן מדבר על אדם לאדם זאב, בסדר? על זה שאם אני רוצה להרוויח איזושהי עסקה, מישהו צריך להפסיד אותה. אם אני רוצה לזכות באיזשהו מכרז, מישהו צריך להפסיד אותו. אם אני הרווחתי לקוח, מישהו אחר החמיץ אותו. זה העולם העסקי הישן, בסדר? זה win-lose. אם מישהו מרוויח, מישהו אחר, by definition, חייב להפסיד. העולם החדש, וגם ברמה הרוחנית, אני לא אכנס לזה, אבל זה גם מתיישב לי בול על האמונות הרוחניות שלי, נקרא לזה ככה, העולם הולך לווין-ווין, זאת אומרת, לתרום ולהתרם, להבין שהכוח האמיתי שלנו, חברים, הוא לא אצל התאגידים, והוא לא בממשל, והוא לא אצל כל הגופים שמנסים לקחת מאיתנו את הכוח. הכוח שלנו הוא אצלנו, הוא בא ביחד שלנו. אם רק נפסיק לתת את הכסף שלנו לאותם 19 משפחות ששולטות לנו בכל החיים, בכל משרדי הפרסום, בכל המדיה, הם שוטפים לנו את המוח מהבוקר עד הלילה, הם שולטים בכל המדיה, בכל הפרמים הגדולים, בכל חברות הפרסום, הם שולטים בהכל. ולנו יש אשליה שהכוח אצלהם, הוא לא הוא אצלנו. חבר'ה, הדרך היחידה להחזיר את הכוח אלינו, זה להשאיר את הכסף אצלנו. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מתחילים לייצר פלטפורמה של מסחר בינינו, ומשאירים את הכסף אצל האנשים. עכשיו, חבר'ה, כשמשאירים את הכסף אצל האנשים, אתם רוצים שאני אגלה לכם סוד? גם הרווחים הולכים לאנשים, ולא לאותם תאגידים שמנים, בסדר? אז איך אנחנו עושים את זה? אני אראה לכם, זה קצת יהיה מאתגר, ברמת התוכנית העסקית, מי שירצה, אני אשלח לו באמת בשמחה גם אחר כך הסבר מאוד מאוד מפורט ממש על התוכנית העסקית ואיך זה יכול להיות שזה עובד, כי זה קונספט שאני יודעת שזה קשה לכם להבין. אבל אם לצורך העניין, וזה ארבעת הקטגוריות שאני עובדת איתם, בסדר? אנחנו עובדים איתם שיכולות לקחת חלק במיזם הזה. אז בוא ניקח נגיד קטגוריה של אנשי מקצוע. מי יכול להתחבר אלינו? כל מי שיש לו איזושהי נגיעה לעולמות התוכן שלנו, אנשי מקצוע מתחום הבריאות, מתחום היופי, ספורט, מאמנים, מורים, אוקיי? הרבה, מגוון מאוד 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 רחב של אנשי מקצוע. בוא נגיד שאת עכשיו קוסמטיקאית, מאזינה עכשיו לשידור, בוא נגיד שאתה מאמן כושר, ואתה אומר, וואלה, נשמע לי מגניב, זה באמת הראש שלי, אני אוהב שיתופי פעולה, אני רוצה לעלות לאונליין, אני מבין שלשם העולם הולך. אני באה ולך אומרת, תקשיב, ברגע שאנחנו עושים שיתוף פעולה בינינו, ברור שאני אהיה מתוגמלת על הפעולות שלך, אבל מה שמהפכני פה, זה שאתה תהיה מתוגמל גם על הפעולות שלי. זאת אומרת, נוצרת כאן מין מטריה כזאת, של, שאשכרה משנה את הבינג שלנו, שכולם רוצים שכולם ירוויחו יותר מהם, בסדר? זה, מין, זה עושה מין ללה-לנד כזה, שפתאום כולם, גם באמת, לא רק שכולם אנשים טובים, בתוכנית העסקית אשכרה מכריחה אותנו, לעזור אחד לשני, לגדול ביחד, לצמוח ביחד, ויש פה win-win, אמיתי. אז גם ברמת הנפש והנשמה, אני חייבת להגיד לכם, כל כך הרבה יותר נעים לחיות בקהילה כזאת, אבל בואו נדבר בתכלס, מי יכול להשתלב בקהילה כזאת. אז אחד זה לקוחות ממליצים, חבר'ה,
על זה העולם נע. כל הכסף בעולם, שלא יהיה לכם ספק, נמכר והולך לשתי דברים בלבד. אחד זה מוצרים, שתיים זה שירותים. זה כל מה שיש בעולם הזה, חברים. מוצרים ושירותים שאנשים מוכרים, וכל מה שקניתם אי פעם בחיים שלכם הוא המוצר או שירות. עכשיו, ברגע שאנחנו מבינים שבמקום עכשיו ללכת ולהמליץ לאנשים ולשלוח אותם לעסקים אחרים ולהמשיך להזרים את הכסף החוצה, אנחנו משאירים את זה אצלנו. זאת אומרת שאם לצורך העניין, אני השתמשתי באיזשהו מוצר, יש לי נגיד ילדה שיש לה אתגר בלימודים עם קשב וריכוז, ובוא נגיד שהמליצו לי על מוצר שהוא טבעי שהוא 100% והוא עזר לה בלימודים, הוא אשכרה, הוריד אותה מריטלין, הילדה מאושרת, אין לה את כל התופעות לוואי המזעזעות של הסמים הקשים האלה, היא מצליחה, היא מפוקסת, הציונים שלה השתפרו. עכשיו בואו תגידו לי, יש סיכוי שאני כאימא לא אספר על הדבר הזה לכל אימא ביקום שאני מכירה בערך, גם אם לא ישלמו לי על זה כסף? ברור שכן. למה? כי כשחווינו חוויה שהיא אמיתית, ובאמת שיפרה לנו את החיים, נוצר לנו attachment רגשי אליה, ואנחנו נרצה להפיץ את הדבר הזה ולעשות טוב לעוד ועוד אנשים. אז ההבדל היחידי שעכשיו במקום לשלוח אותם החוצה, אנחנו עושים את זה פנימה, בתוך הרשת השיתופית שלנו, ומשאירים את הכסף אצלנו. אוקיי, תכף תבינו איך זה עובד. מי עוד יכול להתחבר לזה? אנשי מקצוע, דיברתי, משפיענים, משפיעני רשת, אבל לא רק רשת, חבר'ה, כל מי שיש לו איזושהי פלטפורמה של השפעה. אולי יש לך איזושהי קליניקה עם הרבה מאוד לקוחות, אולי יש לך בית ספר למאמנים, אולי יש לך קבוצת כדורגל שאתה מאמן. בסדר, אני סתם זורקת רעיונות. כל האינפלואנסרים בצורה כזו או אחרת, אנחנו עושים איתם שיתופי פעולה באמת מרהיבים, אין לי מילה אחרת לתאר את זה, שהם ווין ווין לכל הצדדים, וכמובן יזמים. עכשיו, כשאני מדברת על יזמים, חבר'ה, לא סתם קראנו לזה היזמים החדשים. ליאן, אריאל ואני, זה שלוש דוגמאות, לאנשים שממש לא היו פעם יזמים, רחוק מזה, אוקיי? אבל היינו יזמים לעתיד, אבל רצינו, בסדר? ויכול להיות שאתם עדיין לא יזמים, אבל אתם נמצאים במקום של איפה שאנחנו היינו לפני כמה שנים, ואתם אומרים, אוקיי, אני רוצה, אני מבין שאין לי שום ביטחון בתעסוקה שלי היום, אני מבין שלהיות, להתבסס על מקור הכנסה אחד, זה הדבר הכי חסר אחריות שאפשר לעשות כרגע, ואני רוצה לייצר לעצמי עוד הכנסות, ופשוט להתחיל להיכנס לעולם הזה וללמוד אותו. שוב, אני אומרת, אין הוקוס פוקוס, אבל הזמן הכי טוב להתחיל הוא אתמול. אם לא התחלתם אתמול, פחות תתחילו היום. אוקיי, אז אני רצה קדימה, החברה שבחרנו לשתף איתה פעולה ולבנות את כל המיזם המדהים הזה על הפלטפורמה שלה, זו חברה שנקראת New Age RX, אמרתי לכם, בחרנו אותה, באמת, זה לקח לנו קרוב לארבעה חודשים לעשות את כל הדו דיליג'נס המדויק הזה על כל החברות, עד שבאמת מצאנו את הבוננזה של הבוננזה. עכשיו שוב, חבר'ה, מי שלא איש עסקים, באמת שאני לא יודעת אם הנתונים האלה יגידו לו יותר מדי או שזה ירשים אותו, מי שכן מבין בעסקים, זה וואו, זה וואו, חבר'ה, מדובר פה בחברה שהיא עדיין בגדר סטארט-אפ, היא בסך הכל בת 10 שנים, ותראו מה הצליחה לעשות ב10 שנים האלה. היא נמצאת ב-70 שווקים, באמת, מי שמבין עסקים, אתה מבין שאופרטיבית, מדובר פה במפלצת, כי זה אחד הדברים הכי מורכבים לעשות, זה חברה בורסאית, אמינה, ידועה, נסחרת בבורסה בניו יורק, בנאסדק, באמת, זה דברים שהם קריטיים, ומה שאני רוצה להראות לכם, תראו את הצמיחה שלה, ב-2019, הם עשו מחזור מחירות של $230 מיליון. ב-2020, ה-21 עוד לא נגמרה, אבל גם פה הם עשו קפיצה אדירה, ב-2020 מעל $500 מיליארד, חבר'ה, זה גידול של יותר מפי 2. עכשיו בואו תנו לי רגע לשאול אתכם, מה קרה ב-2020? אתם זוכרים? זה היה לא כזה מזמן. חבר'ה, 2020 זה שנת הקורונה. תקלטו את הנתון שאני מראה לכם. בשנת קורונה, החברה הזאת הכפילה את ההכנסות שלה פי 2. מה זה אומר? זה אומר שהקורונה רק זרזה את התהליך שבאופן טבעי, אריאל אמר לכם, 70% מהאמריקאים כבר עברו לקנות, כבר נטשו את הקניונים ועברו לקנות ברשת לפני הקורונה. הקורונה, מה שהיא עשתה, היא עשתה אסקלציה מטורפת לתהליך הזה, ובום, הגענו לשם. הגענו לאיפה שהיינו אומרים להגיע עוד 10 שנים, חבר'ה. הגענו. ומי שלא התעורר לדבר הזה, באמת פשוט, אני אומרת את זה בכאב גדול, ימצא את עצמו לא רלוונטי ביקום הזה עוד שנה בערך, אוקיי? אז מאוד חשוב, כי תראו את המגמות ותראו מה הקורונה עשתה. ברמה העסקית, אני חייבת להגיד לכם שהדבר הכי חשוב לי לבדוק היה החוזה, אני לא אכנס לזה, אבל אני חייבת להגיד לכם שבכל דבר, כמו שיש אנשים טובים, יותר ואנשים טובים פחות, יש חברות טובות יותר וחברות טובות פחות, יש חברות שבאמת מגינות על השותפים שלהם, ויש לכם באמת פרטנרשיפ אמיתי, ויש חברות
שרק אומרות את זה, אבל בחוזה כתובים דברים אחרים, אוקיי? אז אני חייבת להגיד לכם שזו החברה היחידה שאנחנו הצלחנו לקבל מעוגן בחוזה, את כל הזכויות שלנו מעוגנות, כולל הגנה משפטית, באמת זה המקום הבטוח ביותר לעשות איתו עסקים, נכון להיום בפלנטה אני לא מצאתי מקום בטוח יותר, תוכנית תגמול מהפכנית שבאמת משלמת פי 2.5 יותר מכל אחד אחר, שמוגנת בפטנט, ומה שמיוחד לנו להבין, זה שבישראל אנחנו ממש בתחילת הדרך. עכשיו למה זה קריטי? כי טיימינג כן בעסקים, מי שמצליח להיות first to market, להיכנס ראשון עם איזשהו מוצר פורץ דרך, עם איזושהי בשורה פורץ דרך, כן יתוגמל באופן יחסי, כי התזמון כן משמעותי בעסקים חבר'ה, אז שוב, אם אתם מזהים פה משהו שאתם מתחברים אליו, התזמון הוא לפעול כמה שיותר מהר. אם זה לא מעניין אתכם, הכל טוב חברים, שמחנו להכיר. אבל אם אתם כן מזהים, קולטים את גודל הרגע, אז עדיף לפעול כמה שיותר מהר, ותכף אני אגיד לכם גם משהו שקרה אתמול בלילה, שהושק לנו, לא ידענו שזה יהיה, לגבי הבלק פריידי, שאתם יכולים גם כן למנף אותו, וזה באמת מתנה בלתי רגילה. אז איך החברה הזאת עובדת? חבר'ה, זה נורא פשוט. ברמה העסקית יש כבר היום תעשיות ענק, מפלצות, בסדר? שמוכרות במאות מיליונים או במיליארדים של דולרים כל שנה, בסדר? מה האסטרטגיה שלה, של החברה המדהימה הזאת? היא נכנסת לכל אחת מהתעשיות האלה, והיא פשוט מייצרת מוצר שהוא פורץ דרך באמת, לא סיפורים, אוקיי? מוצר עם תוצאה שאי אפשר להתווכח איתו. אז אתם רואים, נכנסו לעולם התיירות, חבר'ה, באמת, מחירים, דילים, טיסות, מלונות, עד 70% יותר זול מהכי זול שתמצאו באינטרנט, אין לזה תחרות, מוצרים של בריאות, מוצרי פרימיום, חבר'ה, עכשיו עזבו, אני לא אשת מקצוע, אבל עם אנשים כמו דוקטור נדר בוטו, ודוקטור חיים רוזנטל, ודוקטור שולמית לוריה, ודוקטור ליאת אדרי, והרשימה היו מאוד מאוד ארוכה, ועשרות אם לא מאות של מטפלים ואנשי מקצוע מתחום הבריאות, ואיך שליש מהזכיינים שלנו, זה אנשי מקצוע, חבר'ה, זה נתון מטורף. הם פה בזכות המוצרים. אוקיי? אז אם אתם רוצים להיכנס לעומק, נתתי לכם לדוגמה את המוצר של הרג'ובניקס, שזה בעיניי המוצר מספר אחד של החברה, הוא לא הכי נמכר, הכי נמכר זה הבקרת משקל, אבל לי הוא מציל את החיים, זה מוצר של אנרגיה ופוקוס ורוגע, ולי הוא פשוט מציל את החיים, והוא מאוד מאוד עוזר עם קשב וריכוז, אז באמת בעיניי זה מצווה, אנחנו הורדנו מאות ילדים מרטלין בזכות המוצר הזה. סתכלו רגע על המחלקה של הסינון אוויר מים, אתם יודעים מה? אני אשתמש בזה לתת לכם דוגמה. טוב, הפיוריטי שלי במטבח, אחרת הייתי מראה לכם את זה. הנה דוגמה למוצר הפורץ דרך. הרי סינון מים יש אין סוף. הרוב העולם כבר הבין שחייבים לסנן את המים, כי אנחנו כבר יודעים מה גילו שם, לא עלינו, אסור שזה ייכנס לגוף שלנו, בסדר? אז סנני מים יש מלא, אבל בואו תגידו לי, אתם מכירים סנן מים נייד כזה, שנמצא בבקבוק חתיך כזה, שאפשר למלא אותו מכל מקור מים בעולם, ברמה של אם אתם מכניסים לתוכו בוץ, יוצא מים. אתם מכניסים קוקה קולה, יוצא מים, חבר'ה, זה הרמה של הסנן, אז אחד, אין סנן כזה, בוודאות אני חותמת לכם, אין סנן ברמה הזאת במדינת ישראל, ובטח לא אחד שהוא נייד. עכשיו חבר'ה, זה מוצר שאין לו תחרות, פשוט אין לו תחרות, אז הם לוקחים ביס מאוד משמעותי מהתעשייה הזאת, ואנשים גם ככה קונים את הדברים האלה, הם פשוט עכשיו יקנו את המותגים הטובים יותר, בסדר? אז אני רצה קדימה בקרת משקל, אני חייבת לשתף אתכם שאני בעצמי, אני לא ממליצה על שום דבר שלא ניסיתי בעצמי, אוקיי? יש לי, זה איזשהו עיקרון מנחה אצלי. אבל אני אחרי הלידה של הבת הבכורה שלי, כן השתבשתי כמו רוב אנשים, אני עשיתי את התהליך על עצמי כדי לבדוק אותו, זה היה לפני 7.5 שנים, חבר'ה. אני ירדתי 12 קילו בחודשיים וחצי, ו-12 קילו עליי זה המון, זה 20% מהמשקל גוף שלי, אני 1.50 מטר וכלום, אוקיי? אז ירדתי מ-63 ל-51, שזה המון, חבר'ה, זו תוצאה משוגעת לעשות בחודשיים וחצי. אבל מה שמרשים דרך אגב, זה לא שירדתי 12 קילו בחודשיים וחצי, זה שזה קרה לפני 7.5 שנים. ומאז עברתי עוד 3 הריונות, 3 לידות ו3 הנקות, שאם יש כאן נשים בקהל, אתם יודעות בדיוק על מה אני מדברת, ולא עליתי את המשקל מאז. עכשיו, זה לא שאני מיוחדת, מעל 90% מהאנשים שעושים את התהליך הזה, שומרים על המשקל לאורך זמן. למה? כי יש כאן משהו שהוא באמת, באמת, לא סתם כדיבור, באמת מהפכני, בסדר? בעולם הזה של הבקרת משקל, אני לא סתם קוראת לזה מוצר פורץ דרך. וכן הלאה, 80 מטר עם היגיינה אורגנית, טיפוח אור, קוסמטיקה, אוקיי, אני לא אכנס לכל הזה, אני רק רוצה שתבינו, כי יש באמת קרוב ל-80 מוצרים. הרעיון הוא שאנחנו בוחרים ועובדים עם, באסטרטגיית מוצרים עם תוצאה. למה עם תוצאה? כי עם תוצאה אי אפשר להתווכח.
חבר'ה, אם אני לוקחת את הבקבוק פיוריטי ומול העיניים שלכם, או באיזה סרטון וידאו, לא משנה מה, אתם רואים אותי מכניסה קולה ושיוצא מים, אי אפשר להתווכח עם זה. אם אני לוקחת את הסרום שמעלים קמטים ב-90 שניות, מה שאתם רואים, חבר'ה, קרה ב-90 שניות. זה אריה גלעדי, זה הדגמה שאני עשיתי באופן אישי. אוקיי, התמונה שאתם רואים כרגע. אם אני הולכת לבן אדם או לאישה ועושה לה דבר כזה, בתוך 90 שניות נעלמים לה הקמטים, הקמטוטים, הסקיות, הנפיחויות, העיגולים השחורים, הצלקות, אי אפשר להתווכח עם זה. בקרת משקל, אנשים הופכים, מורידים משקל, הופכים להיות פרסומת מהלכת, אוקיי? כולם רק רוצים לדעת מה הם עשו ואיך הם עשו, כי עם תוצאות אי אפשר להתווכח, וזה מה שעובד הכי טוב באונליין. אוקיי, אנחנו מדברים על עבודה באונליין. אז אני לא אחזור לעומק על כל מה שאריאל הסביר, כי אריאל דיבר באמת לא מעט, הוא הסביר יפה מאוד על עסקים מסורתיים, קונבנציונליים של פעם, למה הם, באמת, אני לא אומרת את זה ממקום רע, אני להפך, אני אומרת את זה ממקום של אהבה, חבר'ה. הם כבר לא רלוונטיים, כבר אין להם זכות קיום, ואתם תראו שהמגמה הזאת רק תלך ותחמיר כל שנה שתעבור. עכשיו נכון, יהיו עסקים שלנצח יישארו פיזיים. רובם המוחלט, אבל חבר'ה, כנראה שאותם תאגידים כבר מזמן, מזמן, מזמן תפסו את העסקים האלה, ולנו לא יישאר שם יותר מדי מקום, אז מה נותר לנו, ולאן העולם הולך לרשת שיתופית, בסדר? כל היתרונות, אין בה אף אחד מהחסרונות של עסק קונבנציונלי, ויש בה את כל היתרונות של העולם החדש. עלות הקמה נמוכה ברמת המגוחכת, בסדר? זה יכול לנוע בין 0 שקלים ל-5,000 שקלים. תלוי, שוב, כמה גדול אתם רוצים לעשות את זה. השקעה מהירה מן הסתם, כי להחזיר השקעה של 2,000 שקל לוקח בערך חודש, בסדר? תלוי כמה אתם זריזים. אתם מנפים את עצמכם על ידי שותפים, וחבר'ה, זה הדבר הכי חשוב שאני רוצה לדבר עליו, כי תראו, אם הבנתם את 90,000 שעות שאריאל הסביר, הבנתם שאין לכם מספיק שעות בחיים, כדי לייצר חופש כלכלי. אין לכם. מספיק שעות בחיים כדי לייצר הון. תעשו את המתמטיקה, חבר'ה, זה מתמטיקה פשוטה. עכשיו, עם המשוואה הארורה הזאת של זמן שווה כסף, הבנו שזה המטריה שבגללה אנחנו תקועים במה שרוברט קיוסקי קורא לו מרוץ העכברים. אם זה לא, אז מה אנחנו יכולים לעשות? התשובה היא למנף את עצמנו. עכשיו, העניין הוא שיש אך ורק שני דברים בעולם הזה שאפשר למנף. אחד זה זמן, והשני זה כסף. עכשיו חבר'ה, אם יש לכם כסף למנף, אני באמת אומר אתכם, צאו מהשידור, אין לכם מה לעשות פה. בוא אני אתן לכם המלצות, איפה להשקיע, במה להשקיע. כסף יודע לייצר עוד כסף. אם יש לכם כסף להשקיע, לכו תהיו משקיעים, אוקיי? לרובנו לא היה, לי לא היה, לאריה לא היה, לליאן לא היה, בסדר? אבל כן, היה לנו זמן ואנרגיה. וברגע שאני מתחילה לעשות שיתופי פעולה עם עוד מלא אנשים, אני ממנפת את הזמן שלי. וחבר'ה, אם אני יכולה לעבוד בתור אימא לארבעה, רק 5 שעות ביום, ואריאל יכול לעבוד רק 2 שעות ביום, וליאן יכול לעבוד 7 שעות ביום, והוא שעה, והוא חצי שעה, והוא 4 שעות, והוא בכלל, הוא פול טיים, הוא עושה את זה 10 שעות ביום, פתאום העסק שלי עובד עשרות ומאות שעות ביום. זה מינוף, בסדר? ככה אפשר להגיע להכנסות שדיברתי איתכם עליהם מקודם, אי אפשר לעשות את זה בלהחליף זמן בכסף. שוויון הזדמנויות מלא, לא משנה מי אתם, אין פה שום הבדל, לא של דת, לא של גזע, לא של מין, אנחנו אוהבים את כולם, אוהבים את כל בני האדם, ויש פה הזדמנות אמיתית, וחבר'ה, זה נורא מרגש אותי, כי אתם תראו שיש בקהילה הזאת הכל מהכל. ובסוף אנחנו אלה שנביא שלום עולמי, אתם תראו. באמת, יש בקהילה הזאת הכל והכל, כל הגילאים, כל הצורות, כל המינים, כל הצבעים, וזה מושלם וזה מדהים, וככה זה אמור להיות. והלמידה כאן היא ללא עלות. וחבר'ה, אני חייבת להגיד לכם שזו אולי המתנה הכי גדולה, כי מה שאתם תקבלו פה, חבר'ה, יש כאן מערכת תמיכה מטורפת, שנותנת לכם אירועים והדרכה והשראה ומוטיבציה, ותלמד אתכם ניהול זמן וניהול כסף וסגנונות תקשורת, וכל מה שבעל עסק צריך. אתם מבינים שרק את הדבר הזה, מחוץ לבית הזה, זה עולה 10,000 שקלים, הידע שהרגע זרקתי ככה, ופה מתוך האינטרס המשותף שלנו שאנשים יצליחו, אנחנו מלמדים אותם את כל הדברים האלה באהבה גדולה וללא עלות, אוקיי? שוב, אני לא אכנס לתוכנית הגמול, אבל כן רציתי להראות לכם את הדוח גילוי הכנסות. בכל זאת, חבר'ה, מדובר פה בחברה בורסאית, חברה שהיא שקופה לחלוטין, והסיבה שאני מראה לכם את הדוח הזה, שתראו שיש פה מקום לכולם. מה זה אומר? בין אם אתם נמצאים פה, כי כל מה שמעניין אתכם זה עוד 1,000 שקל בחודש. בחודש, בסדר? אני חייבת להגיד לכם היום, אני אומרת את זה בכאב גדול, אבל היום 1,000 שקלים נוספים, אשכרה משנים חיים של משפחה. במדינת ישראל, היום, 1,000 שקלים,
אוקיי? אז אתם רואים, נגיד, הדרגה הראשונה, Team Lead, אנשים בממוצע, לקח להם חודשיים וחצי להגיע להכנסה הזאת. לכן אני אומרת לכם, אין הוקוס פוקוס, אבל גם עוד 1,000 שקל בחודש נוספים. חבר'ה, זה עוזר, זה ממש עוזר. זה לחלק מהאנשים זה ההבדל בין להרים את הראש מעל המים לבין להמשיך לתפוע. אז אפשר לעשות רק הכנסה נוספת, אפשר להחליף לגמרי את ההכנסה שלכם. לא בא לכם להמשיך במה שאתם עובדים, אנחנו לא אגיד לכם לעבוד, אנחנו נעשה את זה תוך כדי, שאתם עובדים בעבודה רגילה, לאט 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 נבנה את זה, וכשזה יהיה, סליחה, בין פי 2 לפי 3 יותר ממה שאתם מרוויחים מהעבודה הרגילה שלכם, יהיה אפשר לשחרר את העבודה ולעשות רק את זה. אז אפשר, יש מקום גם למי שמחפש פשוט לשנות את התעסוקה שלו, ויש מקום למי שמחפש חופש כלכלי, למי שבאמת רוצה לצאת מהמעגל הזה, ולהיות משקיע, ושיהיה לו איזשהו cash flow מרשים, שהוא יוכל להתעסק רק בהשקעות, כי חבר'ה, כסף יודע לייצר עוד כסף. אז יש פה באמת מקום לכולם, לא משנה מה השאיפות שלכם. אוקיי, אני רוצה לסיים, אז בואו נדבר על התכלס, חבר'ה, כי הבנתם את הקטע, אנחנו עובדים אונליין, עולים על, על טרנדים הכי הכי חמים שיש היום בשוק, מייצרים ווין ווין בינינו, מזרימים אחד לשני, פעילות, וביחד מייצרים פה באמת עסקים חכמים. אז מה הצעד הבא? הצעד הבא זה שאתם בוחרים, אם בא לכם לקחת חלק, אתם יכולים להיות לקוחות, בסדר? נגיד עכשיו תגידו לי, תשמי אריאלה, התוכנית העסקית לא מעניינת, אבל אם יש את הסרום הזה, או יש בקרת משקל, או יש את המוצר אנרגיה, וואלה, אני רוצה לנסות, זה נשמע לי מדהים, זה עונה לי על צורך. ויכול להיות שהפן העסקי מעניין אתכם, ואז אני אגיד לכם, חבר'ה, תבחרו חבילה של מוצרים, אחת משתי אפשרויות, או דברים שאתם גם ככה מוצאים עליהם כסף, אוקיי? אתם גם ככה קונים שמפו, מרקח, משחת שיניים, קרם פנים, סינון מים, קרם יום, תוסף תזונה כזה או אחר, בקרת משקל, לא יודע, מה אתם קונים? אם יש דברים שאתם גם ככה מוצאים עליהם כסף, פשוט תשנו את המותג, תתחילו לי לקנות מהחנות שלכם, בסדר? אם הייתם זכיינים של ארומה, לא הייתם הולכים לקנות קפה בקפה ג'ו, הייתם מכינים לעצמכם קפה במכונה, אותו דבר. תתחילו להשתמש במוצרים של החנות שלכם. דבר ראשון. דבר שני, אם יש לכם איזושהי נגיעה, בוא נגיד אתם ספורטאים, לכו למוצרים של ספורט, בוא נגיד שאתם קוסמטיקאים, מן הסתם, לכו למוצרים של טיפוח ויופי, יכול להיות שאתם, סתם אני זורקת, מורה בבית ספר, יש לי נישה של להגיע לילדים, אני מעניין אותי לדעת איזה פתרונות לילדים יש, אוקיי? אז תחפשו מוצרים או שגם ככה אתם מחוברים אליהם, אוהבים אותם, משתמשים בהם, או יש לכם איזושהי נגיעה לדרכים לקדם אותם, בסדר? אבי נתן, תודה על השאלה, אני ברשות אחר רגע אסיים, ואני בסוף אחר כך מבטיחה, אני אענה על כל השאלות, במידה ויש, בסדר? אני אשמח, שאלה טובה. אוקיי, אז אמרתי, אתם יכולים לבחור ערכה מובנית, אתם יכולים להרכיב משלכם, להרכיב אחת משלכם, מה מקבלים בעצם, כשמתחילים, רוכשים את הזיכיון פה בחברה, ומתחילים להיות זכיינים, של חברת New Age RX, כפי שהסברתי. אז זה מה שנקרא, חבר'ה, היום, דרך אגב, כשמדברים על עסקים חכמים, מדברים על turnkey system. מה זה turnkey system? זה עסק שהוא מוכן, ready to go, אוקיי? תכניס את המפתח, צובב, תפתח אותו, הכל מוכן, אוקיי? רק תיכנס ותתחיל להניע אותו. מה זה אומר? שאתם מקבלים את המוצרים, אתם מקבלים את הפלטפורמה העסקית, שדרכה אתם יכולים להתחיל לעשות את שיתופי פעולה האלה. מקבלים את הבק אופיס, כל מערכות השליטה והניהול, לינקים, דפי נחיתה, הצעות מחיר, מידע ללקוחות, כל החומרים השיווקים שרק יכולים לעלות בדעתכם, אפליקציות לטלפון. חבר'ה, היום אנחנו עובדים מהנייד. לא נעים לי להגיד לכם, אבל אני בכל מקום שאני נמצאת, מהנייד. חבר'ה, אנחנו עובדים בכל העולם ועושים עסקים משוגעים מהטלפון הנייד שלנו, ויש לנו אפליקציות חכמות שיודעות לעשות את זה. חניכה אישית, הדרכה ותמיכה, אימונים שבועיים, תוכניות עסקיות, באמת, אני יודעת, הנה יש יועץ משכנתאות בקהל. אתם יודעים כמה הדברים האלה עולים בחוץ? אתם יודעים כמה יועץ עסקי שרק ילווה אתכם ויכין לכם תוכנית עסקית, ובאמת ילווה אתכם להצלחה? כמה הוא לוקח? רק זה לבד. וחבר'ה, פה באמת יש פה פלטפורמה, סליחה, קפצתי אחד, יש פה פלטפורמה שיודעת לתת לכם את כל המעטפת הזאת כדי לעזור לכם. למה? כי אנחנו מתוגמלים על הצלחות, על הצלחות שלכם. ולכן יש פה לכל המערכת אינטרס משוגע ללמד אתכם כל מה שהם יודעים, כל הידע שלהם, כל הטיפים, כל הטריקים, הכל, אפילו אשכרה בתחילת העבודה, אנחנו עושים את העבודה בשבילכם. למה? כי אנחנו רוצים לחסוך לכם טעויות, אנחנו רוצים שתייצרו תוצאות מהירות, כי אני חייבת להגיד לכם, חבר'ה, אנחנו מכירים את הישראלים. האמונה מגיעה כשהכסף נכנס לבנק. גם אם כל הדבר הזה נראה לכם תיאורטית מושלם,
אתם לא באמת באמת תאמינו, אין מה לעשות, חבר'ה, יש לנו כנראה איזה גן סקפטי ב-DNA, בסוף מישהו יגלה את זה, זה כנראה בגנטיקה של הישראלים, אבל כשתתחילו לעשות כסף אמיתי, תגידו לעצמכם, וואלה, אם עשיתי 100 דולר, אני יכול לעשות 200, אם עשיתי 200, אני יכול לעשות 400, ופתאום תראו איך גם אתם יכולים, אבל בסדר, יש לנו אינטרס שתעשו את ה-100 דולר הראשונים, כדי שכל הדבר הזה יהפוך להיות סוף סוף אמיתי עבורכם. אוקיי, אז יש לנו שלושה מסלולים עסקיים, אתם בוחרים אותם בעיקר על פי היכולת שלכם. למה על פי היכולת? כי ככל שהתוכנית העסקית היא יותר גבוהה, אתם מקבלים יותר, יותר מוצרים, אבל בעיקר אתם ממקסמים את התוכנית העסקית. עכשיו חבר'ה, אם ההשקעה הראשונית זה השקעה שהיא חד פעמית, חשוב לי להבהיר את זה, זה חד פעמי ברכישת הזיכיון ופתיחת העסק. אז אם ההשקעה היא חד פעמית, ואחר כך אני מקבלת את האחוזים הגבוהים ביותר לנצח נצחים, אז מן הסתם אין שום היגיון לעשות כל דבר אחר חוץ מאולטימייט. עם זאת, אני זוכרת טוב מאוד איך אני התחלתי, ואיך הרבה אנשים אחרים התחילו, ובטח היום במדינת ישראל, אפילו 5,400 שקלים, שזה לא, עזבו, זה לא סכום גדול, זה בדיחה לפתיחת עסק, אבל זה גם, זה סכום שלחלק מהאנשים, יכול להיות שאפילו הוא מאתגר להם. ואני פה לבוא ולהגיד לכם, חבר, אל תעשו שום דבר שמלחיץ אתכם, תעשו מה שאתם יכולים. אתם יכולים אליט, תתחילו עם אליט, אתם יכולים ביזנס, תתחילו עם ביזנס. אם אין לכם כסף להשקיע, אנחנו נשקיע זמן, אנרגיה ומאמץ, ואנחנו נשדרג אתכם לאולטימייט, אוקיי? אם לא תוכלו לקנות אותו, אנחנו נעזור לכם למכור אותו. עזבו רגע את האיך, אבל one way or another, אנחנו נביא אתכם לאולטימייט, כי אין שום היגיון שלא תקבלו את האחוזים המרביים מתוכנית התגמול. ואנחנו, שוב, ניכנס אחר כך יותר לעומק, אני כן אגיד שהרבה יותר קל לקנות ואז למכור, מאשר למכור ואז לקנות, אז אם יש לכם את האפשרות להתחיל עם אולטימייט, זה יעשה לכם נקודת פתיחה הכי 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 טובה לעסק, עם זאת, עדיף להתחיל עם רמת כניסה יותר נמוכה, מאשר לא להתחיל, זה בוודאות. והדבר היחידי, שזה הדרישה של החברה, להיות מתוגמלים, זכאים לעמלות, וליהנות מכל הווין-ווין הרשתי הזה, זה שאחת לארבעה שבועות, 28 ימים, יעבור אצלנו נפח פעילות, של 100 נקודות. מה זה הנקודות? אני אתרגם לכם את זה לשקלים, זה באזור ה-750 שקלים, של לקוח קנה, שאנחנו קנינו, לא משנה, אבל איזושהי פעילות עסקית מיני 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 מינימלית, כדי לשמור את כל הרשת חיה, ולאפשר לנו באמת להתבסס על הכנסה, לייצר הכנסות פסיביות, כי ברגע שיש קניות חוזרות ומחירות פורות, נורא קל לבנות שכבות, ונורא קל להגיע להכנסה פסיבית, אבל הכל יושב בסוף על ההכנסה הקבועה הזאת, על המחירות החוזרות האלה. ולכן חבר'ה, אני חייבת להגיד לכם, אתם לא פותחים את העסק הזה בשביל לייצר מחירות, אני לא מזלזלת, כן? של 750 שקלים בחודש, אוקיי? אם כן, אז עזבו, פספס, זה לא המטרה. המטרה פה זה לבוא באמת ולייצר לכם הכנסה. אז אנחנו נייצר הרבה הרבה יותר מזה, אבל זה באמת, אני אומרת, איזושהי דרישה מינימלית, כדי לוודא שכל הזמן הרשת הזאת ממשיכה לחיות, והיא לא נרדמת. אוקיי, מעבר להכל, זה מבחינתי הדבר הכי משמעותי והכי גדול במה שאנחנו מביאים, וזאת קהילה. חבר'ה, יש לנו קהילה מטורפת, שבאמת, תסתכלו על התמונות, יש פה כאילו הכל, מהכל, מהכל. ויש לנו קהילה של, באמת של עולם חדש, אוקיי? אולי אני אשמע לכם קצת רוחנית עכשיו, אבל באמת, חבר'ה, סביבה מקדמת, זה הוכח בכל מחקר בעולם בערך, שאנחנו יצור שמושפע דרמטית מהסביבה שלו. ואני חייבת להגיד לכם שסביבה מקדמת ומפרגנת, שאנשים דוחפים ועוזרים ומפרגנים, וואו, זה כזה מצרך נדיר, בסדר? זה לא כזה נפוץ היום. אז אנחנו עושים ביחד בילויים ועובדים ואירועים ומתאמנים וחוגגים, ואנחנו עושים פרומושנים, ויש לנו עכשיו דרך אגב שני פרומושנים מטורפים, אחד לשתי לילות בווילה, אתם רואים, זה תמונות מהפרומושן וילה הקודם שלנו, אתם רואים איזה שמנה אני פה? אני בחודש צ'י, זה היה בערך שבוע לפני שילדתי. אז זה פרומושן וילה שעשינו, ועכשיו יש לנו עוד פרומושן לשתי לילות בווילה מפנקת. יש לנו עוד פרומושן של לטוס למרקש, שאני נורא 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 מתרגשת מזה במאי. בלי קשר, באפריל, כולנו בספרד. קיצר, חבר'ה, אנחנו באמת חיים את החיים. חיים את החיים כמו שהיום אפשר וצריך לחיות אותם, מי שרק מצליח להשתחרר מכל ה... מחשבות של העולם הישן, אוקיי? אז אני אסיים, חבר'ה, בלשאול אתכם, כי אני בטוחה שהיה לכם משהו אחר לעשות בשישי בצהריים, אוקיי? למה הגעתם לכאן? מה עניין אתכם? מה חיפשתם? האם אתם אלה שרוצים הכנסה נוספת? האם אתם מחפשים יציבות כלכלית? אולי זה חופש? כמוני?
רק תנו לי להיות משוחררת וחופשייה, אולי זה זמן פנוי, זמן איכות עם הילדים, כמו אריאל, אולי בא לכם להיות סוף סוף חלק מקהילה שמפרגנת, שתומכת, שמעצימה, שמרימה אנשים, אולי אתם בסביבה לא כזאת, ובא לכם כבר סוף סוף לחוות קצת מקומות אחרים. חבר'ה, תשאלו את עצמכם שתי שאלות, ואני אומרת לכם את זה, באמת, זו שאלה לא פשוטה, אבל עדיף לכם להתעמת עם השאלה הזאת עכשיו, מאשר לדחות את האימות הזה לעוד 10 שנים, אוקיי? הלחכות עם לשאול את השאלות הקשות לא יביל אתכם לשום מקום. אז בשורה התחתונה, אני מזמינה אתכם לשאול שתי שאלות. אחד, זה למה הגעת לפה, ומה באמת הייתם רוצים, על מה אתם מתפשרים בחיים שלכם? על מה הייתם רוצים אחרת? איפה הייתם רוצים לשפר את התוצאות שלכם? איפה לדעתכם מגיע לכם יותר ואפשר יותר? והשאלה השנייה, שזו השאלה שלא כל כך פשוט לשאול את עצמנו, האם יש לך תוכנית? האם יש לכם תוכנית? וחבר'ה, אני חייבת להגיד לכם שרוב התוכניות out there זה ללכת לעשות את זה לבד. עכשיו, אני לא נגד, בסדר? יש אנשים שהלכו ועשו את זה לבד והצליחו בענק, אבל אם אין לכם ניסיון וזו הפעם הראשונה שלכם, וואו, זה כל כך, כל כך, כל כך הרבה יותר קל לעשות את זה בחממה שעוטפת אתכם עם ליווי, עם תמיכה, עם הדרכה, עם עזרה, שאשכרה עושים בשבילך את העבודה בהתחלה, אוקיי? ובמקומות האלה באמת אפשר לגדול ולצמוח אחר כך לאן שתרצו, אין גבול, אין גבול לעולם הזה, השפע הוא אינסופי. אבל תשאלו את עצמכם אם יש לכם תוכנית, ואם יש לכם פלטפורמה שדרכה אתם יכולים לעשות את זה, כי אם לא, לייצר פלטפורמה מאפס, חבר'ה, לא ממליצה לכם כרגע. ממליצה להתחבר לפלטפורמה קיימת, תגדלו, תצברו ניסיון, תרגישו שאתם מספיק שולטים, בא לכם להקים פלטפורמה משלכם, עופו על זה, אנחנו האחרונים שנעצור אתכם, אוקיי? אבל תשאלו את עצמכם אם יש לכם תוכנית. והדבר האחרון, בשביל לעשות את החיים של כולנו הרבה יותר קלים, פשוט תגידו לנו אם אתם 1, 2, 3 או 4. 1, מדהים, באתם לי בטיימינג מושלם, זה בול מה שאני מחפש כרגע, יאללה, בוא נעוף על זה. 2 אומר, אהבתי, אבל לא את התוכנית העסקית, זה פחות מעניין אותי, אבל יש פה מוצרים מדהימים, אני רוצה לנסות את הפילטר הזה, אוקיי? 3, אהבתי, אבל יש לי עוד מלא שאלות, אני עוד רוצה להבין יותר טוב, ואתם מוזמנים לבוא, לשאול, לחקור, באמת, חבר'ה, אנחנו ספר פתוח, לא רק שאין לנו מה להסתיר, להפך, אנחנו נשמח, כמה שתשאלו אותנו יותר טוב, יש יותר שאלות, יותר טוב לנו, בסדר? אז באמת תרגישו חופשי, ודבר אחרון, לא תודה, תודה שחשבתם עליי, אתם מאוד נחמדים, היה לי אפילו נחמד להאזין לכם, פחות רלוונטי עבורי בטיימינג שלי כרגע בחיים, אבל אני מכיר כמה אנשים שיכול להיות שזה בדיוק מה שהם מחפשים כרגע, ואני אמליץ לכם עליהם. זהו חברים, זה ככה כמה מילים שלי לסיום, ובנימה אישית, בסדר? בתור מישהי שהתחיל את המסע הזה לפני 13 שנה, שזה לא מעט זמן, אז אני התחלתי אותו, כי מה שעניין אותי, זה תמיד היה חופש, בסדר? רק אז היה חופש כלכלי, ולא להיות תחת בוס, ולא להיות שאף אחד לא יגיד לי מתי אני יכולה לצאת לפיפי או מתי אני יכולה לקחת חופשה, אוקיי? זה היה האישו שלי עם חופש. היום, בשנתיים האחרונות, באמת, אני מדברת איתכם מנימי ליבי, כואב לי לראות מה אנשים עוברים, ומה אנשים נאלצים להתמודד כדי להתפרנס, פשוט כדי להתפרנס. אז היום, חברה, אני חייבת להגיד לכם, הבשורה שאנחנו מביאים בעיניי היא הרבה יותר גדולה, היא בוא תמצא דרך להתפרנס בכבוד, בלי להיות תלוי באף אחד, באף גורם, באף ממשל, בלי שיכריחו אותך לעשות שום דבר, בלי שיעשו לך מניפולציות, בלי שיפעילו עליך לחצים, ובלי שיאנסו אותך לעשות דברים שלא בטוח אתה רוצה. יש דרך לייצר הכנסה מכבדת, גדולה, יפה, שלא תלויה באף אדם, באף ממסד, באף מצב ביטחוני, באף גחמה של אדם כזה או אחר. בסדר? ואני מה זה מעדנת את עצמי, חבר'ה, אני בא לי לדבר על זה בצורה הרבה יותר מלאה תשוקה, אבל נראה לי שהבנתם את המסרים, בסדר? אז ההמלצה שלי אליכם, בין אם בפלטפורמה שלנו או בין בפלטפורמות אחרות, אני באמת ממליצה על שלנו, כי בדקתי עשרות אחרות, אני לא מצאתי יותר טובה, אוקיי? אם תמצאו משהו, באמת, תביאו אותה לשולחן ובואו נדבר על זה. אני בעצמי מחפשת תמיד, אבל לא מצאתי. ואם יש לכם כזה, אז באמת אתם מוזמנים להביא את זה לשולחן. אבל אני רוצה לסיים ולהגיד לכם, חבר'ה, דווקא עכשיו, דווקא היום, דווקא בגלל התרללת של הקורונה, דווקא בגלל שהעולם הזה הפך להיות אחד הדברים הכי לא יציבים בעולם, והדבר היחידי שקבוע בעולם הזה זה שינוי. אשכרה, רק שהשינויים הפכו להיות כל כך מהירים, שאימא לב ואבא לב, מחר אתם הולכים, אתם נולדים לעולם חדש כל יום בערך, בסדר?
ולכן אני פה לבוא ולהגיד לכם, חבר'ה, דווקא היום, דווקא עכשיו, רק אל תהיו פסיביים, אוקיי? רק לא להיות פסיביים. אל תשבו ותצפו ותחכו ותקבו, כי הגענו רשמית לעידנה, אין על מי לסמוך, ואין את מי להאשים. חבר'ה, מה שלא נעשה עבור עצמנו, אף אחד לא יעשה עבורנו. אז דווקא עכשיו לפעול בעוצמה, תהיו אקטיביים, תלכו, תעשו, תזמו, תבנו, תנסו, תיכנסו לעולמות חדשים, דווקא עכשיו, כי העולם משתנה כל כך מהר, ומי שלא יעשה את זה, חבר'ה, באמת עשוי למצוא את עצמו פשוט לא רלוונטי, תוך שנה, שנתיים לעולם התעסוקתי שאליו אנחנו הולכים. זהו, אני יכולה לדבר עוד שנה, אז אני פשוט אבלום את עצמי, ואני אגיד לכם תודה רבה. ונתן שואל, כיועץ משכנתאות, איזה מקום יש לי בו? ונתן, אתה כאן? אני יכולה לראות אותך גם כשאני מדברת אליך? או שאתה בלי מצלמה? כן, כן, פשוט שומע על התינוק שלי. אגב, לך יש תינוק, אז אתה רואה, אנחנו כבר איזה... כבר, כן. כבר אתה יכול... אתה שומע את שלי? שומעים את שלי ברגע? לא. לא? אני לא. אני לא שומע. אוקיי. אתה בחור צעיר. אוקיי, אבי נתן, תראה. בוא, אני אענה לך על השאלה ולתת לך דוגמה. את גיל אורלי אתה מכיר? אני בטוחה שאתה מכיר אותו. אוקיי, לא. לא, עשיתי פדיחה. אוקיי, גיל אורלי הוא אחד מהכלכלנים הכי מפורסמים בישראל. אני אומר, בוזיתך, אני רק מוריד את זה... אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה, הכל טוב, העיקר שתשמע. אני אתן לך דוגמה את גיל אורלי, כי הוא המודל לדעתי, בסדר? עבורך. גיל אורלי, אם תעשה עליו גוגל, סוד הכסף, הוא אחד מהמנטורים הכלכליים, שמלמדים ריבוי מקורות הכנסה, ומלמדים כלכלת בית, אחד הכי חזקים בישראל, בסדר? הוא מהטופ 5, באמת, אני לא רוצה להגיד שהוא מספר 1, כי לא בדקתי את זה, אבל הוא בוודאות מהחמישה הכי חזקים בארץ, אוקיי? גיל אורלי יש לו כבר, יש לו מן הסתם את העסק שלו, כי זה מה שהוא עושה, כלכלת משפחה, הוא מלמד, הוא בעצם מלמד איך להתנהל ואיך ליצור ריבוי מקורות הכנסה, ויש לו הרבה מאוד דברים שהוא עושה, אוקיי? עכשיו, הכובע שלו זה מנטור כלכלי, בסדר? כמו שהכובע שלך זה יועץ משכנתאות. אני לא אומרת לך, תפסיק להיות יועץ משכנתאות, אבל בדיוק כמו שגיל אורלי עושה גם את זה וגם את זה וגם את זה, הוא בא ואומר, כשהוא מעביר הרצאות, חבר'ה, הנה הדרכים שאני ממליץ עליהם, והנה הנכס ה-14 שאני בונה היום. הוא בא ואומר, חבר'ה, אם עכשיו אין לכם את היכולת לעשות נדלן, או לעשות את זה, או לעשות את זה, תעשו את זה, אני ממליץ על זה. אז אותו דבר, אתה יועץ משכנתאות, תמשיך לייעץ, אבל איפה שיש שאתה מזהה, ושוב, אנחנו נעשה איתך תוכנית עסקית אישית ספציפית לך, שיודעת למנף את היתרונות שלך, אוקיי? אני לא רוצה שהשיחה הזאת תהיה שיחה אישית, אבל אם תרצה אחר כך בשמחה אני אדבר איתך ואני אסביר לך, כי אנחנו מאמינים בלמצוא את היתרון היחסי של כל בן אדם ואיתו לעבוד. אתה מבין, יכול להיות שהיתרון הכי גדול שלך, אבינועם, זה שיש לך קשרים מטורפים עם אנשי עסקים מטורפים. יכול להיות. יכול להיות שהיתרון שלך זה שאתה חזק מאוד באונליין. יכול להיות שוב, אני לא יודעת איפה היתרון היחסי שלך, אבל מה שאנחנו יודעים לעשות, זה לזהות מה היתרון היחסי של כל בן אדם, ואת זה להגדיל ועם זה לעבוד. אז יכול להיות שאיתך, נגיד סתם אני אעשה דוגמה, אני אתן לך דוגמה, אולי איתך אני אעשה אירוע, כמו האירוע הזה. ואנחנו נעשה אירוע ונגיד, חבר'ה, אירוע בנושא כסף, אוקיי? איך יוצרים ריבוי מקורות הכנסה, סשן של יועץ משכנתאות, סשן של יזם אונליין, אוקיי? ואז כל אחד בא ומביא את התוכן שלו, אתה מושך את הקהל שלך, שמכירים אותך, שבאו לשמוע אותך, אבל הם נחשפו לעוד דרכים מגניבות, שאתה אומר להם, חבר'ה, אני עושה גם את זה, אתה ממליץ גם על זה, אוקיי? אז אני מקווה שהצלחתי לענות לך, אתה לא מוריד את הכובע של יועץ משכנתאות, אתה תמיד משאיר אותו, אתה פשוט גם יזם, וגם וגם. והיום אני יכולה להגיד לך שכל איש עסקים, או כל אדם מצליח בעולם, אתה לא תפגוש היום אנשים כבר שעושים רק דבר אחד, אנחנו כבר לא בעולם הזה, בסדר? זה מסוכן מדי לעשות רק דבר אחד, או לשים את כל הביצים בסל אחד. הצלחתי לענות לך, אבי נתן? או שזה היה... תודה, ככה כן. כן? מהמם, ואם תרצה, גם אפשר לעשות בכיף תוכנית אישית, ממש, לבנות לך תוכנית עסקית, כי אחד הדברים שאנחנו מאוד טובים בו, זה לתרגם חלומות לתוכניות עבודה. זאת אומרת, מספיק שתבוא ותגיד לנו, תקשיבו, זה היעד שלי. זה המטרה, לכאן אני רוצה להגיע מבחינת הכנסה. זה כמות הזמן שיש לי להשקיע, ואלה דרכי הפעולה שיש לי לפעול בהם. אנחנו יכולים לתרגם לך את זה לתוכנית עסקית שאנחנו יכולים לחתום עליה. לחתום עליה, בסדר? שאם תעשה את הפעולות האלה, אלה התוצאות שתקבל. עכשיו, מאיפה יש לנו את האומץ לחתום ולהתחייב על תוכנית עסקית? כי אנחנו מכירים בעל פה את הסטטיסטיקות, בסדר? זה אחד העסקים הכי צפויים, ושהכי קל לבנות להם תוכניות עסקיות, כי זה סטטיסטיקה.
אוקיי? ואנחנו מכירים את המספרים בעל פה, אז אם תרצה אפשר גם לעשות את זה עבורך, כי זה מה שנקרא, זה מוריד את זה לתכלס, בסדר? זה מתרגם את זה לתכלס, מה אני צריך לעשות, ומה אני מקבל ביחס למה שאני עושה. סבבה? אז גם זה אפשרי שתדע, בכלל אני מציע את זה לכולם, גם זה אפשרי אם תרצו. תודה רבה. בכיף, בשמחה. אם אין לכם עוד שאלות, אז באמת חבר'ה, אתם מוזמנים לפנות לאדם שהזמין אתכם לשידור הזה, תשאלו שאלות, תבררו, אם אתם רוצים לדבר איתי אז גם אפשר באהבה, אנחנו כאן באמת, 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 כדי לעזור לכל מי שרוצה לעזור לעצמו, בדגש אבל על מי שרוצה לעזור לעצמו, חבר'ה אפילו אלוהים לא יכול לעזור למי שלא רוצה לעזור לעצמו, ואנחנו רחוקים מלהיות אלוהים. אבל מי שכן רוצה, אז באהבה גדולה, אנחנו נשמח לחבר אתכם לקהילה שלנו ולהרים אתכם יחד איתנו. אז תודה רבה לכולם. תגידו כן להזדמנויות, תהיו פעילים, תפעלו בעוצמה, ואני מאחלת לכם הרבה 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 הצלחה, ותגידו כן להזדמנויות, בין אם זה המיזם שלנו או לא, חבר'ה, רק לכו ותפעלו, רק אל תהיו פסיבים בזמן הזה, תעשו לי טובה, זה לא זמן טוב להיות פסיבים. אז תודה חברים, שתהיה שבת שלום, הרבה הצלחות.